אנחנו חזרנו, ומיד אנחנו רוצים לספר לכם על זיק כבד. אתם יודעים מה זה? שזה יש פה, דוקטור מאור פריד. שלום לך. אה, אלי, מה שלומך? אני בסדר גמור. אתה בדרך כלל בימי שישי מלמד אותנו על כל מיני אמצעים חדשים שעוזרים לנו בחיים, במיוחד בתקופה הזאת. ואתה פותח במושג זיק. בדיוק. אז בגדול מה שאנחנו עושים זה הסברה טכנולוגית. אנחנו מסבירים על איך ישראל משתמשת בטכנולוגיה המתקדמות בעולם כדי לחסל את הנאצים ברצועת עזה ובכל מיני מקומות שונים ברחבי המזרח התיכון. ובשבוע האחרון אנחנו התבשרנו בשורות מצוינות על החיסול של כמה נאצים בדרום לבנון וברצועת עזה, ובעצם אחד מהם זה אל-ערורי, מהאדריכלים של השביעי לאוקטובר. ובעצם החיסול קרה בלב בהירות. עכשיו, ישראל לא לקחה אחריות על האירוע הזה, ואני לא בא להפריך או לאשש את זה, אבל בעצם כל האצבעות במזרח התיכון מופנות אלינו, ויש איזו סיבה מצוינת, שנקראת עליונות אווירית. זאת אומרת, כל המזרח התיכון יודע שיש לנו פיסת קרקע מאוד קטנה, נכון? אם הייתי צריך לצייר את המזרח התיכון, את השטח של ישראל, נקודה כחולה קטנה, אבל השמיים זה לא ככה. השמיים של המזרח התיכון כולם כחולים. כולם שלנו, זה מגרש המשחקים שלנו. וזה קורה בזכות... טכנולוגיה. והטכנולוגיה הזאת מחולקת לשלושה דברים, ונסביר את זה ככה ממש בקצרה. פלטפורמות, חימושים, אדם. פלטפורמות זה בעצם כלי הטיס, זה מה שלוקח את הפצצות, שמת במקום. מה מתקדמים בעולם, בזכות אלביט, רפאל, בזכות העשייה האווירית. בזכות האמריקאים, כן. וגם בזכות האמריקאים, בעיקר. כן. החימושים זה הפצצות שאנחנו מטילים, והאדם בעצם, מי שמפעיל את כלי הטיס, מפעיל או מפעילה. וכולם ברמה מהגבוהים בעולם, מהטכנולוגים בעולם, והיום אנחנו נדבר גם על פלטפורמה אחת, וגם על חימוש אחד שהם הכוכבים של המלחמה הזאת. קדימה. הראשון זה זיק, אוקיי? עכשיו, הזיק הוא בעצם פלטפורמה מסוימת, זה לא מטוס, זה לא מסוק, זה לא מטוס קרב, אלא זה כטמ"ם. כלי טיס מאויש מרחוק, אוקיי? ולפני שנגדיר בדיוק מה הוא ואיך הוא נראה, בואו נסתכל שנייה רגע על כמה סרטונים שממחישים לנו. איך אתה רואה את זה? אנחנו רואים את זה, זיק, זיק, זה כל הזמן. הנה. מעולה, מצוין. אז עכשיו בעצם, מה כל כך מיוחד בזיק או בהרמס 450 של אלביט? הגובה המקסימלי שלו זה משהו כמו 18 אלף רגל, זה בערך חמישה וחצי קילומטר. האורך של הכנפיים שלו, מוטת כנפיים, זה עשרה וחצי, והמהירות שלו זה משהו כמו כמעט 180 קמ"ש, אוקיי? עכשיו, מה הוא יודע לעשות? הוא יודע לעשות שלושה דברים, ובגלל זה הוא מככב במלחמה. הוא בעצם העיניים שלנו בכל רצועת עזה. 24 שעות ביממה, שבעה מן בשבוע, יש המון זיקים שמלאים את השמיים, והם ומוסרים לנו א' מודיעין בזמן אמת. הם יודעים לתת הנחיות לכוחות שלנו בשטח, ואפילו לפני שנה, זה מה שדווח בתקשורת הישראלית, הוא יודע גם להפציץ. אוקיי. Okay. זאת אומרת, להוריד את החימושים ביעד. עכשיו, לא רק בגלל זה הוא אימת החמאס, הוא אימת תושבי עזה. למה? בגלל המנוע שלו, אוקיי? Okay? המנוע שלו נקרא UELAR 80-10-10. עכשיו, למה אני מספר לך את זה? כי בגדול הוא נראה כמו כטמם, או כלי טייס מראש מרחוק, אבל הוא נשמע כמו כסח הדשא. כן. ובגלל זה בעזה קוראים לו זום זום. כי הוא עושה רעש מטורף ומראה את הנוכחות שלנו. אגב, אני אומר כטמם ולא כטבם, אתה זוכר שפעם היינו אומרים כטבם? נכון.